כל אדם גדול. מאחוריו אישה גדולה. הדור זכה שלנו את מרן רבי עובדיה יוסף. זכר צדיק לברכה. זכה הדור. נשמה גדולה. שירים את כל המושג ההלכתי לגובי מרומים. מי עמד אחריו? אשתו. אשתו קראו לה מרגלית, עליה שלום, כשמה כן היא. היא שתמכה, לא שהיה טוב, ימים קשים, לא היה מה לאכול. ימים שישנו תוך בית, בחורף, ירד גשם מהגג, ורב שם ולמד, והיא תמכה בו כל הזמן. סיפרה הבת שלה. אמא קיבלה כסף, עבדה באיזה מקום קצת. יש לה קצת כסף. נו. ומעולם לא קנתה לעצמה משהו. זה פלא גדול. צנועה הייתה. יש לה כסף קצת. מה היא עשתה? תראו איזה חובת נשים. ידע שהרב אוהב ספרים נורא. הוא הולך לנו ספרים, הוא רואה ספרים ויושב, הוא לומד בזה. ככה כל הזמן הוא... עוד ספר, עוד פירוש. אבל מה? ספרים יקרים. עולה כסף. אין לו כסף מספיק. הלכה למוכר ספרים. כן? שמע. קח ממני כסף. כסף. מה? תרשום לך את זה. כשבעלי יבוא לפה, יראה ספר שהוא רוצה אותו, במקום הוא עולה 80 שקל, תגיד לו, 20 שקל. כן? הוא לא יודע כמה עולה. וככה יש לי קצת, יקנה. אני משלמת. אם זה 180 שקל, לא יקנה, כי אין לו כסף. 20 הוא יקנה. קח מני כסף, כן? ואני משלמת לך למפרע, תורידו מהמחירים של הספרים, שיוכל לקנות ספרים שהוא צריך אותו. ככה היא עשתה, ככה היא תרחה ללכת אחלה. כדי את האפשרות ללמוד תורה כל הזמן. יום אחד ערב שבת, שישי אחרי הצהריים למעשה, הבן שלה נפצע. נפל עם בעיה קשה. צריכים בית חולים. היא הלכה למי? לרב יזון אבא שאול. החבר של עובד יוסף. מה השאלה? בית חולים. אני אקח אותו, כן? לקח אותו, חזר בחזרה. אמרו לה, למה לא אמרת לרב? להגיד לרב שהבן עכשיו נפצח בית חולים, הוא יהיה תרוד, הוא לא ילמד תורה. מה אני צריכה? צריכה שבעלי יגדל בתורה. אני צריכה שהוא יצמח גדול. יהיה תרוד, מה אני אעשה? אז אני אלך ואני אקח אותו. אין דבר שלא תלוי באישה, להרים את הבעל לגובי מרומים, אני אחריך, לכל מקום שיש. לגדול ולצמוח. יום אחד הוא רצה אותי ספרים, לא היה לו כסף. אבל מה היא עשתה? הוא סיפר לה. לקחה את הטבעת שלה שנישואי. צמיד של זהב. האישה הרי זה דבר חשוב. זה מזכרת וזה יפה. שהתכשיטים, זה חשוב לה, זה חשוב, זה חשוב. נמכור את הכל, שיהיה לך עוד ספר ללמוד תורה. מה? הספר שלי, היא אמרה לו, שלום את תורה. זה הכבוד שלי. והוא הגיע לדרגות עצומות. דוגמה קטנה נגיד לכם, הרב יום אחד לא הרגיש טוב. בא הרופא שלו האישי, בודק אותו, הרב צריך לדחוף בית חולים. משהו בלב יש. מגיע לבית חולים, כבוד הרב, צנתור לעשות. צנתור, משהו בלב לעשות. הוא שאל, זה דחוף או עוד שעתיים אפשר לעשות צנתור? דחוף לעכשיו או אפשר עוד שעתיים? אפשר עוד שעתיים? טוב, אני חוזר לבית בחזרה. מה? חוזר לבית. חזר, חזר בחזרה, ואז... מה קרה, אמרו לו? אני נמצא באמצע תשובה בשאלה בהלכה, יש לי שאלה בהלכה. שאלו אותי שאלה בהלכה, אני באמצע כתיבה. אני צריך לגמור את התשובה, אבל אני אבוא בחזרה לעשות צנתור. איפה אדם חי? והוא אומר, כל מה שגדלתי, כשצמחתי, בזכות אשתי. שהיא ויתרה על ענייני העולם הזה, התמסרה כל כולה בשבילו. ולכן זכה הדור, לומר, עובדיה יוסף כזה גדול. עיר הצוצרות מרגלית. יוסף, תעמוד לנו ולכל ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן.